ואין להקשות לפי זה, אם כן, נתבטלה מאיתנו הבחירה חס ושלום. כיוון שאנו מוכרחים להשתלם ולקבל המצב הג' בהחלט, מכוח שכבר הוא מצוי במצב האלף, והעניין הוא כשני דרכים הכינו אנשים מדברך במצב הבית, כדי להביאנו למצב הג' האחד הוא דרך קיום תורה ומצוות, הדרך שנתבעלן, ודרך הבית הוא דרך היסורים, אשר היסורים בעצמם ממרקים את הגוף, ויכריחו אותנו לבסוף להפך את הרצון לקבל שבנו, ולקבל צורת הרצון להשפיע, ולהידבק בו ידברך. והוא על דרך שאמרו חז"ל, סנדרין צדק זין רבית, אם אתם חוזרים למוטב טוב, ואם לאו, אני מעמיד עליכם מלך כהמן, ובעל כורחכם הוא יחזיר אתכם למוטב. וזה שאמרו זל על הכתוב, ועיתה אחי שנה, אם זכו אחי שנה, ואם לאו, ועיתה. פירוש, אם זוכים על ידי דרך האלף, שהוא על ידי קיום תורה ומצוות, אז אנו ממהרים את התיקון שלנו, ואין לנו צריכים לאיסורים, קשים ומרים, ועריכות הזמן שיספיק לקבלם, שיחזירו אותנו למוטב ועל כורחנו. ואם לאו ואיתה, והיינו, רק בית שאיסורים יגמרו את התיקון שלנו, ותגיע לנו את התיקון בעל כורחנו. ובכלל דרך האיסורים, הן גם עונשי הנשמות בגיהנם. אבל, בין כך ובין כך, כלומר התיקון שהוא מצב הג' הוא מחויב ומוחלט מצד המצב האלף. וכל הבחירה שלנו היא רק בין דרך איסורים לבין דרך תורה ומצוות. ואינן נתבהר היטב. אך, ג' המצבים הללו של הנשמות שורים זה בזה ומחייבים בהחלט זה את זה. נראה שוב עוד עזר. ואין להקשות לפי זה. אם כך, בטלה מאיתנו חס ושלום הבחירה. כיוון שאנו מוכרחים להשתלם ולקבל המצב הג' בהחלט. אני מזכיר, למדנו באות י' שיש לנו ג' מצבים. מצב א' הוא מציאות הנשמות באינסוף, ברוך הוא, במחשבת הבריאה. מצב ב' הוא מצב של זמן תיקון, של שיטה א' לשעני, שבזמן הזה נתחלקו המערכות לגוף הנפש, וניתנה לנו עבודה בתורה ומצוות, כדי להפוך את הרצון לקבל שלנו, שוב על מנת לקבל, כדי שיהיה בעל מנת להשפיע. מצב הג' הוא מצב של הנשמות אחר תחיית המתים, שאז יגיע התיקון גם לגופין ולא רק לנשמות. ועוד תדבר למדנו שג' המצבים מחייבים זה את זה. כאן ברור שמצב הג' מחויב להגיע ממצב א', ועל זה הוא שואל, אם זה מחויב להגיע ממצב א', אז אין לנו בחירה. אם מצב א' הוא, מצב הג' הוא מחויב להגיע, אז אין לנו בחירה. זה לא אם אנחנו נבחר נגיע, אם לא נבחר לא נגיע. ואם אנחנו לא יצורים בחירים, אז מה כל כך נורא? מה אכפת לנו אם נהיה אוטומטיים ונגיע למצב א'? התשובה היא שזה לא הגיוני, שאפשר לאהוב באופן אוטומטי. האהבה חייבת לבוא מתוך בחירה של האדם. לכן מצד אחד אנחנו אומרים שמצב האלף מחייב את מצב הגימל, ומצד שני אנחנו מחויבים לומר שיש בחירה. אם כך צריכים לדעת על מה הבחירה הולכת. והעניין הוא, כי בדרכים הכין לנו השם יתברך במצב הבית כדי להבינו למצב הג'. זאת אומרת, כאשר אנחנו אומרים שאנחנו נמצאים במצב האלף ובטוח שנבוא למצב הג', זה אומר שיש שני דרכים להגיע למצב הג'. מה אכפת לנו באיזה דרך מגיע עם סוף כל סוף?
נגיע למצב הגימל. אומר לנו שיש בדרכים, וזאת הבחירה שלנו. או בדרך א' או בדרך ב'. זה כל הבחירה שניתנה לאדם, אבל להגיע הוא חייב. אפשר לומר גם שבכל מקרה הוא יבחר להגיע. זה לא שהבחירה היא לא אם תבחר או לא תבחר. השאלה היא איך תבחר. האם תבחר בדרך תורה, או שתבחר בדרך איסורים. זה לא שאו יהיה לך איסורים ואני אכריח אותך לעשות, או שתהיה לך בחירה, ואז תבחר מצד עצמך לעשות. לא זאת ההבחנה. העניין הוא שלבחור אתה חייב. אתה לא יכול להיות שאתה לא יצור בחירי. יש לך שתי אפשרויות לבחור. להגיע למצב שאתה מבין שאתה צריך לבחור, או שתבחר מטעם שאתה בחרת, תכף נראה באופן מטרתי, או שמשהו יכריח אותך לבחור, שזה נקרא משהו סיבתי שיכריח. אז הוא אומר לנו ששני המצבים הם אלו. מצב האלף הוא דרך קיום תורה ומצוות. דיין יש הוראה דרך, יש ציווי אלוקי, ואתה עושה את הדרך בגלל הציווי האלוקי, שזה נקרא מצווה. האם אתה עושה בגלל שאתה תקבל מזה הנאה? לא. האם אתה עושה את זה בגלל שאתה רוצה להיות שלם? לא. האם אתה עושה את זה כדי להגיע לנירוונה, לאושר, לאור? התשובה היא לא. זה לא דרך תורה. מה היא דרך תורה? שאני פועל את האמת כי זאת האמת. זה דרך תורה. שאני לוקח על עצמי לפעול את הפעולה הזאת כי זאת האמת. ואם זה לא נותן לי כלום, זה לא משנה. אני לא פועל כדי שזה ייתן לי משהו. אני פועל כי זאת האמת. דרך הבית היא דרך איסורים. אשר האיסורים בעצמם ממרקים את הגוף. אז ראשית צריך להבין שאין מדובר באיסורים גשמיים. אם מישהו חולה, חס ושלום במחלה קשה, ואתם שומעים שאומרים, הבן אדם הזה מת באיסורים, והאיסורים שלו זיכרו את רצונותיו. ידעו לכם שאין בזה שום טעם, זה לא נכון. האיסורים הגשמיים אינם מזכחים. רק האיסורים הרוחניים, האיסורים שלי, למה אני רחוק מהבורא, זה האיסורים שגורמים לאדם להתקרב. מה הם האיסורים הגשמיים? הם רק מעוררים את האדם, הם רק מגרים, אמורים לגרות את האדם, כדי להתעורר לאיסורים הרוחניים. אז אם הם מעוררים, אז הם גם גורמים. אז הם גורמים אולי יותר מאוחרים. התשובה היא לא. יש הבדל בין גירוי לסיבה. סיבה היא מוכרחת לפעולה. היא מוכרחת להביא את התוצאה. גירוי לא מוכרח. זה כמו שמישהו עמד ונפנף לך עם דגל, כדי שאתה תזכור שאתה צריך לעשות איזושהי פעולה. זה שהוא נפנף לך עם דגל, זה לא אומר שאתה עושה את הפעולה. זה לא סיבה. זה סימן. לפעמים קלט את הסימן ולפעמים לא. זה תלוי כבר בך. זאת אומרת, נתנו לך איסורים גשמיים כסימן. עשו לך דגל, היי, תתעורר, בחור. אתה צריך להתחיל להזיז את עצמך. אתה צריך להתחיל לחשוב בשביל מה באתי לעולם. מה הקשר ביני לבין הבורא? אתה יוצא בזה. ואז אתה צריך להתעורר ולומר, כואב לי, שרחוק מהבורא. כואב לי שאני לא פועל את האמת. כואב לי שאני לא מסוגל לקיים את עצמי כאדם אמיתי. האיסורים האלה הם אלה שמכריחים אותנו לבסוף לבחור להפך את הרצון לקבל שבנו ולקבל תורת הרצון להשפיע ולהידבק בו יתברך. מה זה יכריח אותנו? זה קצת קשה. מה זה יפעל עלינו באופן אוטומטי? אם בן אדם כואב לו, אז הוא יתהפך. הרי אין
כפייה ברוחניות. ואהבת השם, או על מנת להשפיע, או היפוך הצורה הרוחנית, זה דבר רוחני ודאי. והרי אין כפייה ברוחניות. אז מה זאת אומרת, האיסורים האלה יכריחו אותנו? אלא רוצה לומר שהם יכריחו אותנו לבחור. יכריחו אותנו לבחור לפעול את האמת. רק השאלה היא, מה מכריח אותי לבחור את האמת? כי כואב לי, או כי אני רוצה את האמת? ופה אנחנו רואים שני דרכים. יש דרך תורה שהיא פעולה מטרתית, ויש דרך של איסורים שהיא פעולה סיבתית. השאלה, מה גורם לי לפעול? אם אני נמצא פה, ופה נמצאת מטרה, שאלה, מה גורם לי לעשות את הפעולה הזאת? זה גורם, או משהו מפה דוחף אותי לעשות את הפעולה? אם משהו מפה הסיבה דוחפת אותי, אז זה איסורים. אם המטרה דוחפת אותי, שמושכת אותי לפה, זה נקרא דרך טוב. איך הבורא פועל? כבר למדנו. הבורא פועל רק באופן מטרתי. למדנו שהבורא, אין לו סיבה למה הוא ברא את הבריאה. אין סיבה לבורא למה הוא ברא את הבריאה. למה אין סיבה? כי הוא שלם. וסיבה מראה על חיסרון. הוא הסיבה הראשונית. היות והבורא הוא סיבה ראשונית. אין סיבה מקדימה למה הוא ברא את הבריאה. מדוע הוא ברא את הבריאה? למה הוא ברא את הבריאה? כדי להיטיב לנבריו. כדי להיטיב לנבריו זה דרך תורה, זה מטרה. הוא יכול לפעול עם מטרה, אבל לא מטעם סיבה. אנחנו צריכים להידמות לבורא בעניין הזה. נתנו לנו דרך תורה ואמרו לנו, תפעלו את האמת כי זאת האמת. ואתה שואל, אבל למה לי לפעול את האמת? אומרים לך כי זאת האמת. זאת אומרת, אני לא מכיר. אני לא מבין מה אתה אומר לי. אני מבין שכשמשהו כואב לי, כשאני רעב, אז אני אוכל. ואני אומר לך, כך אומר לך הבורא, שיש דרך תורה, יש דרך אחרת לפעולה. איזה דרך? תוכל כי מחר אתה צריך להיות קשיר ללמוד תורה. בגלל זה תוכל. אבל אני מרגיש רעב. זה בסדר. מה שאתה מרגיש רעב, זה רק משמש לך אמצעי כדי לאכול. אתה שמח שאתה רעב ואתה משתמש בו כאמצעי, וזה שונה בין בורא לבריאה. הבורא לא צריך אמצעי לפעולה, אנחנו משתמשים בחסרונות שלנו כאמצעים לפעולה. אני עייף, למה אני הולך לישון? לא בגלל שאני עייף, כי זה איסורים. מי שהולך לישון בגלל שהוא עייף, זה בגלל, זה איסורים, זה בנאדם שחי בתוך איסורים. כי הוא עובד על פי הסיבות המכריחות אותו. אבל אם אתה פועל על פי מטרות שיש לך קדימה, ואתה משתמש בסיבות שקיימות בך, רק כאמצעים, אז אתה משתמש בעייפות שלך כדי לישון, כדי לפעול קדימה. תארו לכם בן אדם שלא עייף. הוא יודע שלא נדודי שינה. הוא יודע שהוא חייב לישון, כי מחר הוא רוצה להרגיש רענן, יש לו מחר מבחן חשוב, הוא רוצה להרגיש רענן. הוא לא יכול להירדם. הוא לוקח כדור שינה. מה הוא לוקח עם הכדור שינה? הוא לא ישן בגלל הכדור שינה, אלא הכדור שינה בא כאמצעי לעזור לו לישון. אז במקום כדור שינה זה עייפות. אז נתנו לו עייפות כדי שישתמש בעייפות כדי לישון. אותו דבר, הרצון שלנו להיות מאושרים. הרצון שלך להיות מאושר יכול להוות אצלך סיבה לפעולה, ואז אתה בן אדם מיוסר. ואז מה שמניע אותך זה רק הבריחה מהאיסורים והרדיפה אחרי הטענות. שני מוסרות שמכריחות אותך לפעולה.
יש גם דרך אחרת. יש להשתמש בהם כאמצעים, ושהפעולה שלך תקפות המצבים. זה לא ברור לחושב דרך רק של איסורים. רק בדרך של משהו שיכריח אותו. אבל אם נבין שככה בורא פועל, הוא נתן בנו את הכוח הזה, אז זה שהוא נתן לנו תנו מצוות, זה אומר שהוא גם נתן לנו את הכוח הזה של הפעולה. הכוח הפעולה הזה נקרא מסך, או ניצוצי השפעה, או היכולת שלנו לבחור ביתר דבקות. הבחירה שלנו ביתר דבקות היא הכוח שנתן לנו את האפשרות לפעול באופן חיובי למטרה, והעיגול, הרצון לקבל ועל מנת לקבל, או הרצון שאיתו, או הרצון שאיתו נברנו, הוא רק דוחף אותנו לפעולה. אבל הוא לא מכריח אותנו לפעולה. אני יכול גם להתעלם ממנו. אבל אם אני משתמש במסך שבא מניצוצי השפעה, או בהמשך, עם מלכות שהתקללה בבינה, אז אני יכול לפעול בדרך תורה. עכשיו אפשר להבין מדוע לעם ישראל ניתנה תורה ולגויים לא. מפני שעם ישראל באו עם מלכות שהתקללה בבינה. יש בהם את הכוח לפעול באופן מטרתי ולא באופן סיבתי. לכן כאשר הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, הוא נתן לנו גם את הכוח לפעול בדרך תורה. ולכן, כל אדם צריך להתחיל לראות איך הוא פועל למטרות קדימה. בזה צריך לשים לב לעוד דבר. יש לנו אפשרות לפעול למטרה קדימה, אבל בשביל סיבה אחורה. זאת אומרת, אני מאוד רוצה להיות עשיר, וזה דוחף אותי לפעול. אז אני פועל למטרה קדימה, כי מה שדחף אותי זה שאני רוצה להיות עשיר, או זה שאני רוצה להשתלט על בני אדם, או זה שאני רוצה שיתנו לי כבוד. כי חסר לי כבוד. אסור לי לפעול מתוך חיסרון. אני צריך להשתמש בחיסרון, אבל לא לפעול מתוך חיסרון. לא כי אני רוצה כבוד, כי אני צריך להיות כזה. כי זאת האמת. האמת מחייבת אותי להיות כזה, להיות יותר אדם, להיות יותר דבוק בבורא, זה מה שצריך לחייב אותי. וזה דרך הסתכלות אחרת לגמרי. זה המבט תמיד קדימה. אז גם אם קרה לי דבר קשה מאוד, ולא משנה מה קרה, ההסתכלות שלי היא קדימה. קרתה לי תאונת דרכים, רבתי עם חבר, חתכו לי את היד, ההסתכלות שלי היא קדימה. חתכו לי את היד, מה אני עושה עם זה הלאה למטרה? אבל זה כואב לך. מה, אתה לא בוכה? מה יש פה לבכות? לך קדימה. אתה בן אדם מטרתי, אתה לא בן אדם סיבתי. ככה אתה צריך לפעול. לכן מציב לנו את בית הדרכים האלה, דרך תורה ודרך איסורים. שהם יכריחו אותנו, האיסורים, לבסוף להפך את הרצון לקבל שבנו, ולקבל צורת הרצון להשפיע, ולהידבק בו יתברך. הוא על דרך שאמרו חז"ל, הרצון לקבל שבנו, סליחה, על דרך שאמרו חז"ל בסנהדרין צ"ז עמוד ב', אם אתם חוזרים למוטב, טוב. ואם לאו, אני מעמיד עליכם מלך כאמן. ובעל כוחכם יחזיר אתכם למוטב. איך המן יחזיר את עם ישראל למוטב? על ידי כך שעם ישראל חזרו בתשובה. מהי התשובה האמיתית? שאתה תתחיל לפעול בדרך תורה באופן מטרתי. זו התשובה האמיתית. וזה שאמרו זל על הכתוב, ואיתה אחי שנה. אם זכו, דהיינו אם זיקחו את עצמם, אחי שנה. ואם לא, אז באיתה, בזמנה. על פי מספר חידושי הצורה, בלי קפיצת מדרגה, על ידי איסורים שיכריחו אותך, על ידי סיבה ותוצאה. שזה נקרא על פי הזמן. שזמן פועל על פי סיבה ותוצאה. פירוש. אם זוכים על ידי דרך א', שהוא על ידי קיום תורה ומצוות, זאת אומרת, אם אנחנו מזכחים את עצמנו, את הרצון שהוא בעל מנת לקבל, על דרך תורה ומצוות, על דרך מטרתית, אז אנו ממהרים את התיקון שלנו. מה זה ממהרים? מדלגים על הזמן.
מדלגים על סיבה ותוצאה, כשאתה פועל לתוצאה, אתה מדלג על הדרך הזאת של סיבה ותוצאה. שאף אחד לא יעמוד עם סטופר לקדוש ברוך הוא ואומר, טוב, אתה אמרת 6,000 שנה, אני רוצה 5,700 שנה. זה לא מדובר על כך שיהיה פחות זמן. במקום 6,000, 5,000, במקום 7,000, 3,000. לא על זה מדובר, לא מדובר על משהו בשני. מדובר על כך שאנחנו נפעל את הדבר, אבל לא מתוך סיבה ותוצאה, אלא מתוך פעולה מטרתית. אין מה לעמוד עם סטופר לקדוש ברוך הוא. רבי אליעזר גרשטיין כבר אמר בעניין הזה, או נצטרכו לחפש תירוצים. כדאי שמעכשיו יתחילו לחפש תירוצים. מה יקרה אחרי 6,000 שנה? לא מדובר בזמן גשמי, חייב להחדיר לנו את זה טוב טוב לתודעה. מדובר על צורת הסתכלות, סוג אחר של תודעה. סוג התודעה שאותו אנחנו מחפשים הוא תודעה מטרתית ולא תודעה סיבתית. התודעה הסיבתית היא תודעה של איסורית, היא תודעה של בהמה, היא תודעה של דיו ואויסה, של שוט, של מגלב שמכה בנו ומכריח אותנו לזוז, של הדין בעולם, שמכה הגמטריה עד. ואין לנו צריכים לאיסורים קשים ומרים ועריכות הזמן שיספיק לקבלם, שיחזירו אותנו למוטב בעל כורחנו. ואם לאו, ביתה, דהיינו רק בעת שהאיסורים יגמרו את התיקון שלנו. דהיינו שהסיבות יכריחו אותנו לפעולה. ותגיע לנו את התיקון בעל כורחנו. וזה קשה בעל כורחנו. שוב, אותו דבר. הרי אין נהדר ברוחני. זו שאלה שחוזרת על עצמה עוד פעם ועוד פעם. אין נהדר, סליחה. אין כפייה ברוחניות. אם אין כפייה ברוחניות, איך יכול להיות שבעל כורחנו יביא אותנו למצב של אהבה? וכמו שאומרים שנקה את האדם עד שהוא יגיע לאהבה. בעל כורחנו הכוונה שהסיבה, האיסורים יכריח אותנו לבחור בדרך שלהם. יכריח אותנו להגיע למטרה. ובכלל דרך האיסורים הם גם עונשי הנשמות בגיהינום. מה זה הגיהינום? גיהינום מתואר כאש. אש החיכוך בין בית ההבנות של האדם, החיכוך העצום שאדם צריך להגיע אליו בתוך נפשו, שצריך לתת לנו את המאבק הפנימי בין בית ההפכים שקיימים באדם, בין תפיסת הבורא לתפיסת הנברא, בין הכל צפוי והרשות נתונה, בין הזכר והנקבה שבו, בין הבורא לבין הנברא שבו, בין הרצון לקבל לרצון להשפיע, בין דרך איסורים לדרך תורה, בין פעולה מטרתית לפעולה סיבתית. המחלוקת הזאת בתוך האדם, בין ימין לשמאל, צריכה להכריח אותו לבוא לקו האמצעי. כי החיכוך העצום הזה, הוא מזכך את האדם, כמו שלמדנו באות א', שכפי שהצורף צורף את הזהב ומוריד ממנו את כל הסיגים על ידי האש, על ידי התנור, על ידי החום, אותו דבר האדם צריך להגיע לחום הפנימי הזה, לחיכוך הפנימי הזה, כדי להגיע למצב. אבל, וזו המסקנה, בין כך ובין כך, גמר התיקון, שהוא מצב הגימל, הוא מחויב הוא מוחלט צד מצב האדם. זאת אומרת, שאתה צריך לזכור, שאתה לא, אין לך בחירה לא לבחור. אין לך בחירה לא לבחור. אלא כל הבחירה שלך, היא רק, אם תגיע למצב הגימל, תגיע לאהוב את הבורא, או בדרך תורה או בדרך איסור. אין לך בחירה לא להגיע. למה אין לך בחירה לא להגיע? כי הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנברא. אין לך בחירה להיות לא מאושר. יש לך רק בחירה להיות מאושר. רק הבחירה שלך להיות מאושר תבוא או בדרך איסורים או בדרך תורה. שימו לב, אנחנו לא אומרים שאתה תגיע בכל מקרה או שתבחר או שזה יהיה או שיכריח אותך. אנחנו אומרים שבכל מקרה אתה תבחר, או שתבחר מטעם איסורים
או שתבחר מטעם תורה. וזה שונה, עוד פעם. בכל מקרה אתה תבחר, כי אי אפשר להגיע לאהבה בלי בחירה, כן, כפייה ברוחניות. דרך איסורים ודרך תורה, זה לא הדרך שבה אתה תגיע לאהבה, אלא הדרך שבה אתה תבחר באהבה. אבל בין כך ובין כך, אתה תגיע. כי לא ידח ממנו נידח. אם הפרויקט בורא שלך, ודאי שהוא לא מתבלבל. ואם הוא לא מתבלבל, ויש לו תכלית בבריאה, ודאי שהתכלית תגיע לידי קיומה. לכן מצב הג' מחויב מצד מצב א', מצד מחשבת הבריאה, שהוא להיטיב לנבריו. לכן כל הבחירה שלנו היא רק בין דרך איסורים לבין תורה ומצוות. והנה נתבהר היטב, איך ג' המצבים הללו של הנשמות, קשורים זה בזה, הוא מחייבים בהחלט זה את זה. שאלות. אם אפשר קצת להרחיב בדרך תורה, אנחנו רואים גם מי שהולך בדרך תורה, בעצם על ידי לימוד התורה הוא מכיר את הרע שבו, והרע עצמו זה כבר ייסורים. אז מה זה דרך תורה בדיוק? אני לא מבין. כאשר הוא לומד תורה והוא מכיר את הרע שבו, לפי זה הוא יודע לאן ללכת בטוב, איזה דברים מפריעים לו ברע. אבל לא בגלל שהוא מרגיש רע מזה, אלא בגלל שהוא מכיר את הרע. צריך את הכרת הרע, כדי לדעת מאיפה להסתלק. למשל אתה אומר, אני רוצה להיות בן אדם שזוכר. אז אתה לומד, מה מפריע לי לזכור? למשל, אתה רואה שאם אתה לא מרגיש את הלימוד, זה מפריע לך לזכור. אז אתה אומר, אז אני רואה שזה דבר רע, שאני לא מרגיש את הלימוד. אז אתה רוצה עכשיו יותר לזכור את הלימוד, אתה מנסה יותר להרגיש את הלימוד. מה הרע? מה עושה הרע, הכרת הרע? לא בגלל שאתה מרגיש רע מזה, אלא אתה מכיר שזה רע, כי זה מפריע לך ללכת למטרה. עכשיו אתה אומר, אני רוצה לרוץ מהר, אבל יש לי נעליים כבדות. אז אתה מכיר את הרע שהנעליים הכבדות מפריעות לך למטרה. לא בגלל שעכשיו אתה כואבות לך הרגליים, אז אתה אומר, טוב, אני רוצה שלא יחבו לי הרגליים. לא בגלל האיסורים הרגשיים שלך, אלא בגלל שזה מפריע לך ללכת באופן מטרתי. וזה הבדל גדול. ויש הכרת הרע, שאני מכיר את זה, שזה מפריע לי ליהנות בחיים. או שזה אני מפריע לי ללכת למטרה. שאלה מה זה הרע? את מה אתה מתאר כרע? הכרת הרע, כמו שאומר במאמר השלום, איך אנחנו בודקים טוב ורע? אומר, הטוב ורע נמדד על פי מה שהפרט פועל למען הכלל. אם הפרט פועל למען הכלל, אז זה נקרא טוב. ואתה רוצה לפעול למען הכלל. פתאום אתה רואה שמה שמפריע לך, זה זה שאתה אוכל וסובה, ולא נמצא עם בני אדם אחרים, ולא רואה את הסבל של אחרים. לא בגלל שזה כואב לך, אלא בגלל שאתה מכיר שזה רע, שזה מפריע לך למטרה. כך צריך ללכת. זה נקרא איסורים בדרך תורה. זה נקרא, סליחה, זה נקרא הכרת הרע בדרך תורה. אני לא מצליח להבין את ה... בחירה מתוך ייסורים. כי אם אנחנו אומרים שאין, אני חייב להיות מאושר, אין לי בחירה, בזה אין לי בחירה. הצד הנגדי של זה, זה התבנית שמובנית בתוכי, שאני בורח מייסורים, מזה אין לי בחירה. בורח מייסורים, רוצה להגיע לאושר. ולכן, זה נשמע לי כסתירה פנימית. האיסורים מכריחים אותי לבחור, לא בחרתי. אני מובנה להתרחק מהם וללכת לכיוון של כאילו לא לבחור בטוב, פשוט מוכרח ללכת לטוב. וכאילו אין לי בחירה בסופו של דבר. אז לא מובן לי הסתירה הפנימית הזאת של לבחור מטעם איסורים, ולא מוכרח ללכת לכיוון הטוב מטעם איסורים. אני אסביר לך. יש לנו פה מצב א'. מצב א' עומד פה. יהיה טוב. זה מצב א'. יש לך את מצב הג'. טוב. יש לך מצב הב'. מצב הבית יכול להיות טוב ככה. נהיה טוב. או? יהיה טוב.
זה שני המצבים, זה דרך תורה, וזה דרך איסורים. אתה שואל, איך האיסורים האלה גם מכריחים אותי לעבור לפה? או מה זאת אומרת? שאם מצד אחד זה מכריח אותי ומצד אחד זה בחירה. מונח בך, כשאתה עומד פה במצב הזה, מונח בך שיהיה לך טוב. וכך משהו שבך, שמניע אותך לקראת זה שיהיה לך טוב. משהו מפריע לך, למשל. בן אדם פועל בצורה אנוכית. הוא מרגיש שהצורה האנוכית הזאת תעשה לו טוב, אבל זה לא עושה לו טוב. הוא עכשיו מרגיש רע. זה שאני מרגיש רע, זה מכריח אותי לבחור עכשיו במטרה אחרת, להיות טוב כלפי בני אדם. למה? למה אני רוצה להיות טוב כלפי בני אדם? כי אני ראיתי שכשהייתי רע כלפי בני אדם, כשהייתי לא מספיק רגיש כלפי בני אדם, אז זה עשה לי רע. אז זה מכריח אותי לבחור במטרה. פה אני גם עומד ואני אומר, רגע, המטרה שלי זה פה, טוב. המטרה שלי זה למשל, נגיד יש לי פה מטרה ללמוד תורה. לימוד תורה. מה מפה יכריח אותי לבוא לפה ללימוד תורה? האם יש משהו שיכול להכריח אותי? כן. לא למדתי תורה, אני רואה שהראש שלי ריקני לגמרי, אני רואה שאני מגיע לריקנות גמורה, אני רואה שאין לי מה לעשות בחיים. אני יושב, בורא באוויר, שומע עוד פעם את ה... קורא עוד פעם את העיתון, ועוד פעם רע לי, אין לי על מה לדבר עם אשתי, אין לי על מה לדבר עם הילדים שלי. אני רואה שרע לי. הרע עוצר אותי ואומר לי, רגע, אביתר, תחשוב, מה קורה לך? אתה רוצה את הטוב. אז הרע מכריח אותך לחשוב איך אני אעשה שיהיה לי טוב. ואז אתה צריך לבוא לידי בחירה. ואז אתה בוחר, טוב, אני אפעל למטרה כי אני רוצה לברוח מהאיסורים האלה. ואתה בוחר במטרה כדי לברוח מהאיסורים. אז האיסורים מכריחים אותך להתקדם למטרה. מה זה מכריחים אותך? אם לא היו לך איסורים, לא היית יושב וחושב מה אני אעשה כדי שיהיה לי יותר טוב. יהיה לך יותר, תהיה בן אדם יותר פועל למען הכלל, או בן אדם שיותר לומד תורה, או בן אדם שמתעסק יותר בפנימיות, או בן אדם שמוכל לחיות על פי חוקים רוחניים, ולא רק על פי חוקים גשמיים, וכן הלאה. ואז אתה בוחר בזה מטעם שקשה לך בלי זה. כמו תחשוב על בן אדם שחי בצורה חומרית לחלוטין. מתקדם מבחינה חומרית, ומרגיש רקנות גמורה, מרגיש שכל מה שהוא השיג מבחינה חומרית, לא נותן לו את האושר המקווה, מה שהוא חשב שהוא כן מלובש, בכל הלבושים הגשמיים, החומריים האלה. ואז הוא לא מגיע לאושר המיוחל. והוא רואה שהוא חייב, זה, נוצרו לו איסורים כתוצאה מזה, וזה מכריח אותו ללכת קדימה. לכן גם האיסורים הם מכריחים אותנו. לעומת זאת יש גם דרך תורה. לא כואב לי. לא כואב לי פה. אבל אני רוצה ללמוד תורה. למה? כי פה אני שואל מה קיים פה, פה אומרים לי קיים פה בדרך לימוד תורה. אז אני אומר בסדר, אז אני אלמד תורה. אני אומר רגע, מתחשק לך? האמת לא, אבל לא אכפת לי. אני לא פועל מטעם מה שמתחשק לי. רגע, אתה אוהב? לא. אז למה אתה פועל? קשה לך בגלל שאתה לא לומד? לא, לא בגלל שקשה לי. אלא בגלל שאני רואה שזו הפסגה הבאה שאני צריך להגיע אליה. ואני רוצה להיות מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. מדלג מפסגה לפסגה. אני לא רוצה... שאני ארד לעמק, והעמק יכריח אותי לעלות להר. אני רוצה מהפסגה, אני נמצא פה. אני רוצה מהפסגה הזאת לראות את הפסגה הזאת, והירידה לפה היא תהיה רק אמצעי לעלות לפה. גם כשאני ירדתי לפה, אני עדיין עם הראש שלי פה, עם הכוונה פה. זה כמו שהלכתי ככה. למרות שגם הדרך הזאת היא בעולה ויורד. אבל אני מסתכל מפסגה לפסגה. הפסגה מכריחה אותי, ולא המצב פה למטה מכריח אותי לעלות. אלא מפה בחרתי כבר את הפסגה הבאה. אז הירידה למטה, ההרגשה, אני רעב, אני עייף, אני צמא, ריקני לי, זה לא מכריח אותי לעלות. זה רק מצב שאני משתמש בו כדי לעלות. אבל מפה אני מחליט להגיע לפה לפסגה הבאה. ולכן דווקא כשטוב לי, אני צריך לבחור את המטרה הבאה. לא כשרע לי. כשטוב לי, אני צריך לבחור את המטרה הבאה כדי להתקדם הלאה. ואז כשאני בוחר את המטרה הבאה, אני מסתכל מה מפריע לי להגיע לפה. ואני רואה, מה מפריע לי להגיע לפה? אני לא יכול לקפוץ ככה, אני אפול בדרך. אז אני יורד למטה כדי לעלות. אני בודק את העייפות שלי, אני חש את העייפות שלי ומשתמש בה כדי לעלות. אני חש את הרעב שלי ומשתמש בו כדי לעלות. אז אני משתמש בבקעה והיא לא מכריחה אותי. יש הבדל, הבקעה יכולה להכריח אותי. כן, אשר. אבל לא הבנתי את ה...
אם זכו אחי שינה, זאת אומרת אם יזכו אז אחי שינה, ואם לא זכו באיתן, לא בנית, זאת אומרת שאם הם לא זכו, אם לא יזדקחו, אז בכל זאת יהיה לו גמר תיקון. כן, שאלה טובה. אם זכו, זאת אומרת אם זיכחו את עצמם, אז אחי שינה. מה זה אחי שינה? תפעל לא במסגרת הזמן, שלא במסגרת הזמן. מה זה זמן? מספר חידושי צורה. זאת אומרת שאתה תצטרך לפעול, שהסיבה תחייר את התוצאה. ואם לא זכו, אז בי איתה. מה זה אם לא זכו? אם הם לא זיכחו את עצמם מצד עצמם. לא הם לא יזדקחו, הם לא. הרי אי אפשר בלי להזדקח לזכות בסיבה, כי זו השאלה של אשר. ומה זאת אומרת לא זכו בי איתה? אם לא זכו ולא זיכחו את עצמם, והם לא מזוכחים, איך אפשר להגיע לגמר תיקון לא מזוכח? מה, נגיע לא מזוכחים לגמר תיקון? מה, נהיה ברצון לקבל ובמנת לקבל וגם נהיה באהבה? זה לא אפשרי. אז הוא שואל אשר, מה זה נקרא לא זכו? תגיד לי, לא זכו על ידי דרך תורה. זו הכוונה. לא זכו הכוונה היא, לא זכו על ידי דרך תורה. אלא, צריך לומר, שהם בכל מקרה יזדקחו. רק הזיכוך יהיה על ידי איסורים. על ידי גיהינום. על ידי איזשהו חיכוך שיכריח אותנו לבחור ללכת למטרה. ההזדקות תהיה כמעט בעל כורחנו, מכיוון שהסיבה תכריח אותנו לרצות להזדקח. וזה נקרא ביתה. מה אני אחיש? את הזיכוך. ביתה אחישנה. אני אחיש את המטרה על ידי כך שהזיכוך יבוא על ידי איסורי. מבין מה אני אומר? לא מדובר על זמן. שוב, זה נקודה חשובה. לא מדובר על סטופר של זמן גשמי. התורה שלנו היא תורה נצחית. כל פעם כשאתם חושבים על משהו שתלוי בזמן ובמקום, תדעו שזה פירוש שהוא פירוש חיצוני. הפירוש חייב להיות מעבר לזמן ומקום, מעבר לתפיסת החושים. במגמות נפשיות. לכן כשאתה שואל מה זה בעיתה, מה זה זמן, מה זה מעבר לזמן, מה זה אחרי שינה, מעבר לזמן הכוונה היא שלא בדרך איסורית, אלא בדרך תורה. בדרך מטרתית ולא בדרך סיבתית. נכון, ישנם צדיקים מקו שמאל, זאת אומרת שהם מקבלים איסורים, אז האם האיסורים אצלם זה דרך גם למשוך אותם להתקדמות, או שאצלם זה מאוד לכל בגמרי? שמעתי, האימה. אם הבנתי נכון, ישנם צדיקים של קו שמאל, משהו שקשור לאיסורים. צדיקים של קו שמאל, כן. שאני לא כל כך הבנתי את זה, אז אני לא יודע בדיוק יותר את זה, אבל צדיקים מקו שמאל, שדרך עבודה שלהם היא דרך איסורים. השאלה אם ה-20 האלה אצלם המהות היא באה גם לקדם אותם, או שהמהות אצלם זה משהו אחר לגמרי? שואל הזוהר הקדוש, מדוע יש צדיקים שאנחנו רואים שיש בהם הרבה איסורים? שיש בהם עניות וחולי הגוף, וצרות המתרחשות עליהם תדיר. כמו למשל רואים רבי עקיבא הראיה, צדיק גדול מאוד, בוודאי שאין לנו אפילו התחלה של השגה, בהשגות שלו, ולמרות זאת, אנחנו רואים שסרקו את גופו במסרקות של ברזל. דהיינו, בברזל נקרא מלכות. אז אם סרקו את גופו במסרקות של ברזל, איך יכול להיות? שואלים אותו גם תלמידיו, זו תורה וזו שכרה. איך יכול להיות שהשכר של התורה זה איסורים כאלה גדולים? מה התשובה שלו? תרף נראה. מצד שני, יש לנו כאלה צדיקים, שהיה להם טוב בחיים. היה להם כסף, היה להם המון, היו עשירים גדולים מאוד, כמו רבי טרפון. וכן הלאה, היו עוד תנאים שהיו עשירים מאוד, בעלי גוף, בריאים, בעלי משפחה גדולה, אשתי, אנשים שלהם לא עקרות, אנשים שלהם מוצלחים, הילדים מוצלחים, תלמידי חכמים, הכל טוב לכאורה אצלהם, ואלה לכאורה הכל לא טוב. שואל הזוהר, למה יש כאלה ויש כאלה? על זה עונה הזוהר, יש צדיקים שבאים מקו שמאל, יש צדיקים שבאים מקו ימין, זה רק דרך הנהגה שלהם. על זה שואל טל, האם אלה שבאים מקו שמאל, מראש נקבע להם שהתקדמו בדרך איסורים? תשובה, לא.
מה שאנחנו רואים איסורים אצל הצדיקים בקו שמאל, הם בכלל לא מרגישים את זה כאיסורים. זה רק האמצעי לקדם אותם. על כן, עונה רבי עקיבא, כל חיי חיכיתי לרגע הזה. לאיזה רגע חיכית? שאני אשתמש, אני צריך איזה כלי, שדרכו אני אראה את הכרת הרע. וזה קשור לשאלה של שמואל קודם, של אילן. אילן שואל, מה זה הכרת הרע בדרך תורה? האם הכרת הרע זה אני מכיר שזה גורם לי איסורים ואז אני צריך להתקדם? התשובה הייתה לא. הכרת הרע זה שאני מבין שהרע הזה מפריע לי ללכת בדרך תורה. כשסרקו את גופו של רבי עקיבא במסרקות של ברזל, או כל האיסורים שראו הצדיקים, זה רק גרם להם להכיר מה הוא הרע, מהי הבקעה, שאלה אני צריך לרדת כדי לעלות לפסגה הבאה. כי הוא אומר כבר כל חיי חיכיתי לרגע הזה. הוא אומר שאני הייתי במצב שאני כבר ראיתי מהפסגה הזאת את הפסגה הזאת. ואומרים לו, ונתנו לו פתאום לראות את הבקעה, אומר, oh, כל חיי חיכיתי לבקעה הזאת, לא ידעתי מאיזה בקעה אני עולה לפסגה הזאת. אבל מה שראיתי זה את הפסגה הזאת. ומה שראיתי את הבקעה פה, מה שראיתי את העמק הזה, זה רק האיסורים שנתנו לי, זה מסרקות של ברזל. אז אתה שואל, הוא הרגיש רע מבחינה גופנית. אתה שואל, רגע, אז מה, הצדיקים הרי הם קופצים מפה לפה? הם לא מרגישים את האיסורים האלה קו ימין? אלה שהולכים בקו ימין? יש להם איסורים אחרים. הם מכירים את הרע בלי להרגיש אותו. יש אנשים שמרגישים את הרע הזה ברגש, אבל זה לא אכפת להם. זה לא אכפת להם כי זה לא הם. האני שלהם מזוהה כבר עם משהו אחר לגמרי. האני שלהם מזוהה עם הצורה ולא עם החומר. בחומר יש כאב. אז זה חומר שיש בו יותר כאב, זה לא משנה בכלל. כי זה לא הם. תואר הבחירה של האדם בא ממדרגת הבינה. מדרגת הבינה שבאדם בחרה להיות כמו האור, מטעמה. מאיפה בא לה הכוח הזה? ככה היא נבראה. נבראה כוח כזה באדם שקוראים לו בינה, ברצון הכללי ואחר כך בנשמת האדם, שהבינה הזאת יש לה את הכוח לומר, אני רוצה להיות כמו האור. על ידי חיקוי, על ידי כוח הבורא שקיים במתנה שהוא נתן לנברא, כי כוח הפועל בפעולה והתפשטות האור, יש בה את הכוח של הבורא, שהוא כוח של השפעה. ולכן הבינה כשקיבלה את כל האור, המלכות שקיבלה את כל האור במדרגת הבינה, רצתה להידמות לאור. מטעמה, אין למה שמה, בחירה. מה, לא היה לה טוב במצב שלה שקיבלה את כל האור? היה לה טוב מאוד. אז למה היא בחרה? או למה היא בחרה ביתר דבקות גם מהכוח של הבינה? מטעמה היא בוחרת ביתר דבקות. זה כמו גרדה בינה. אין רצון לקבל שם אחרי עכשיו. מכיוון שכך, זה נקרא בחירה שאין מה להשפיע עליו. יצרה לא יכול להשפיע עליו על גרדה בינה. לכן אם אנחנו נפעל באופן מטרתי, אין יצרה שיכול להשפיע עלינו. אם אנחנו פועלים באופן סיבתי, דרך זדה בינה, או דרך זירנפין או מלכות, אז זה כבר פועלים איתם הרצון לקבל. אז אנחנו תחת שליטת הקליפות. היכולת שלנו לפעול תחת מתוך בחירה, זה מתוך כוח הבינה שבנו. ולכן, לפני שמלכות התקללה בבינה, על עצם הרצון, לא יכולנו לפעול. לכן צריכים את ההתקללות בכוח הזה, הבחירי של כוח הבינה. וזה כוח בחירה, שיש לכל אחד זה אחד. צריך להשתמש בו. האם המעבר מדרך איסורים לדרך תורה יכול להיות זה רק בצורה סיבתית? כלומר, האם המעבר מפעילות סיבתית לפעילות מטרתית יכולה לבוא רק מתוך סיבה, או שבן אדם יפעל בצורה סיבתית ופתאום הוא יראה מטרה לפניו, או שהמעבר הזה חייב להיות מכוח של סיבה? תלוי באיזה מצב נמצא האדם. אם הוא נמצא במצב סיבתי, זאת אומרת, אם הוא פועל כבהמה, אז מה יכריח אותו לעבור להיות אדם? שני דברים. או פעולה סיבתית, דהיינו איסורים גדולים מאוד, או הערה מלמעלה. הערה מלמעלה יכולה להיות שבן אדם מקבל מלמעלה איזשהו ניסיון, או איזשהו תחושה חזקה מאוד, או איזשהו חוויה חזקה, שהוא בכלל לא אחראי לה. היא מגיעה אליו כעזר מלמעלה. לפעמים זה בגלל
דבר שהוא עשה בעבר, לפעמים זה בגלל איזשהו גלגל שעובר על האדם שלא תלוי בו, שהוא נמצא בתוך איזושהי ספירלה תמידית, ובאיזושהי נקודה בספירלה תמיד קורה לו משהו, ובנקודה הזאת היה צריך לקרות לו משהו וקרה לו משהו, והוא תפס את זה כניסיון, והוא היה גם קשה להסביר את זה, אבל התאבו כמה כוחות שבנקודה הזאת זה הרבה ספירלות שפועלות יחד באדם, והייתה איזושהי נקודת מפגש שגרמה לאיזושהי הערה גדולה מאוד באותה נקודה, ואז בנקודה הזאת הוא יכול להחליט, מכיוון שעברתי חוויה כזאת, אני בוחר במשהו. יכול להיות שאחרי שבחרתי במשהו מטרתי, אני ממשיך לפעול באופן סיבתי, אבל המשהו המטרתי הזה תמיד מציק לי. ולא בגלל שרע לי בצורה הסיבתית, אלא שמונח בתוכי משהו שאני יודע שאני צריך להגיע לשם. כך או אחרת אני צריך להגיע לשם. ולמרות שמשהו בי פועל עדיין בצורה סיבתית, ואני כל החיים שלי, 99% מהחיים שלי פועלים באופן הזה, אבל מונח בי משהו, אני צריך להגיע לשם. לפעמים זה מתעורר בי יותר, לפעמים זה מתעורר בי פחות, ושם אני יכול לפעול באופן מטרתי. יש להרבה מאיתנו כאלה דברים, ולכן אנחנו נמצאים במצב כזה, שאנחנו מנסים לעורר את הנקודה הזאת בתוכנו. אנחנו מנסים לעורר את הנקודה הזאת המטרתית, היהודית שבנו, שתפעל בנו כל הזמן. אך אנחנו מנסים לגרות אותה כל הזמן, כדי שיהיה בנו את הכוח לפעול כלפיה. כי באופן סיבתי זה לא בעיה לגרום לאדם לפעול. נותנים לו עונש והוא פועל באופן סיבתי. נותנים לו מכת חשמל והוא פועל באופן סיבתי. אותו דבר בחינוך ילדים. גם בחינוך ילדים, או גם בחינוך עצמי, צריכים לחנך אותם מטעם פעולות מטרתיות, ולא מטעם פעולות סיבתיות. לכן עונש הוא הרבה פחות טוב משיחה, שמתארת את המטרות קדימה, ומנסה לעורר באדם, או בילד, או בחניך, את הנקודה המטרתית שלה הוא צריך לשאוף. אז התשובה, אם נאמר בקצרה, זה יכול לנבוע גם מטעם איסורים, אבל גם מטעם משהו מטרתי, כשעוזרים לנו מלמעלה, מלמעלה הכוונה מהנקודה הפנימית שבנו, שיש בתוכנו את הנקודה המטרתית הזאת. איזה איסורים מרגישים כשאנחנו בדרך תורה? לכאורה זה האיסורים הכי קשים. זה תלוי למה אתה קורא איסורים. איסורים זה מהמילה שהאדם שר מן הדרך. אם שרת מן הדרך, אז כואב לך. את הכאב הזה אתה הופך למשהו מטרתי. היות ואתה כואב לך שלא הגעת למטרה, אז אתה לא פועל בכלל הכאב, אבל כואב לך. כואב לך, ואתה משתמש בכאב הזה כדי שזה ידחוף אותך קדימה. אבל זה לא רע שכואב לך. במצב הזה בדרך זה טוב שכואב לך. למשל, כואב לך שלא הגעת בזמן ללימוד. אבל אתה לא בא בגלל שכואב לך. אלא כואב לך הוא סימן שאתה רחוק עוד פעם מהמטרה. ואז אתה אומר, רגע, אבל אני רוצה להגיע למטרה. אז אתה פועל לכיוון המטרה. הכאב הוא כאב אחר, הוא לא כאב שמכריח, הוא כאב שמסמן. וזה כאב שונה לגמרי. ואנחנו צריכים שהכאב יסמן לנו את המטרה, ולא יגרום לנו להכרח למטרה. כי אם הוא גורם לנו להכרח למטרה, אז זה כמו סוס שעושים לו דיו ואו יישא עם השוק. ולא ככה אנחנו רוצים לפעול. יש דרך אחרת. אין את החלוקה של ההגדרה בין סיבתי לבין תכליתי, כי סוף כל סוף... אני אמרתי מטרתי. לגבי השאלה של עידן, האם... כי אנחנו הרי בריאה, זה תמיד יהיה סיבתי. לא. גם תכליתי זה סיבתי. לא. אנחנו הולכים לכיוון הנקודה שמושכת אותנו, זה סיבה. הנקודה הזאת מושכת אותנו, בלי סיבה שמכריחה אותנו. אם המטרה מכריחה אותי, אז זה עוד פעם סיבה. היא לא מכריחה אותי, אני צריך לבחור בזה. אז זה סיבה. זה לא סיבה, אני בוחר בזה. היא לא מכריחה אותי, אני רק רואה אותה, ואני רוצה להגיע לשם, אני לא חייב. אני רוצה. אם אמת זה לא סיבה, אז אין תנועה. אבל... למה אתה חושב שרק הסיבה גורמת לתנועה? אז מה גרם לתנועה אצל הבורא? אם לא הייתה אמת, האם הייתה תנועה? אם לא הייתה אמת, לא הייתה תנועה. אז זו סיבה? לא, זה לא סיבה. אם לא הייתה אמת, הבורא היה פועל. רק מצד, אתה שואל אותי על דרך סיבה ומסובב, אז אני חייב לענות לך על דרך סיבה ומסובב. לכן אני שואל לגבי החלוקה, אם אין חלוקה יותר מדויקת, כי... אם לא הייתה אמת, גם לא הייתה שאלה. אנחנו נמצאים במציאות. יש אמת, ואנחנו עומדים פה. מה מכריח אותנו להגיע לפה? שתי צורות. או איסורים, או בחירה.
הבחירה היא לא מכריחה אותנו. אם זה מכריח אותי, זה לא בחירה. אבל באמת נטוע במצפון, שאין לי שום, זה בנקודה העמוקה, זה חייב להיות סיבה. אחרת הבריאה לא הייתה מטרתית. לא. יש סיבה, אבל היא לא מכריחה אותך. היא קיימת, ואתה יכול, בלי לפגוש אותה, להתקדם קדימה. למשל, אני עומד עם שוט על הגב שלך, ואתה רואה עכשיו את המטרה קדימה. אתה צריך להגיע לשם, ואתה עומד פה עם השוט. ואני עומד מעליך עם השוט. אתה לא רואה את השוט. אתה יכול לבחור להגיע לשם. אם לא תבחר להגיע לשם, השוט כבר יורד. הוא כל הזמן יורד, ואתה מתקדם קדימה. הוא יורד, ואתה מתקדם קדימה. לא התקדמת, תרגיש אותו על הגב. אבל אתה יכול להתקדם קדימה, לא מטעם השוט. אבל אם לא התקדמת, השוט יצריף בך. אבל אתה לא פועל בגלל שהשוט יצריף בך. פועל כי אתה רוצה ללכת קדימה. למרות שהסיבה, האמת, אותו מצפון שאתה מדבר עליו, קיים פה. והוא יורד לך על הגב תכף. ואתה מתקדם קדימה לא בגללו. ואז אתה רואה שאתה בורח מהאיסורים האלה, לא בגלל שאתה פוחד מהם, אלא בגלל שבחרת במטרה. אז במסגרת השלילה של מימת הלמעלה, כי מצד מחשבת הבריאה זה ודאי יהיה על דרך סיבה מסובב. אני לא מבין מה זה השלילה של מימת הלמעלה. נתנו לך את הכוח ללכת קדימה, בלי שהאיסורים יכריחו אותך. אם לא תבחר, אז האיסורים יכריחו אותך. אבל אתה לא עושה את זה כי האיסורים יכריחו אותך. כמו ילד לא טוב, אם הוא נוהג לא טוב, הוא יעשה תאונת דרכים. הוא לא נוהג לא טוב, הוא לא נוהג טוב כדי לא לעשות תאונת דרכים. הוא נוהג טוב כי הוא רוצה להיות אזרח טוב. הוא לא נוהג על 140, 150, נוהג כמו בן אדם. זה כמו בן אדם. כן. רב, אבל התשובה הזאת מתייחסת רק למציאות של הרשות נתונה. כי מצד לכל צפוי זה כן דרך סיבה מסובב. כל הנושא הזה של השתלשלות ממעלה למטה זה סיבה מסובב. מה זה הכל צפוי? שהכל נראה למרחוק, מהמילה צופה. לא הכל קבוע, הכל צפוי. זאת אומרת, הכל, על הכל אפשר לצפות למרחוק שכך יהיה. גם זה מלמטה למעלה, כשהרב מסביר את הכל צפוי. אין משהו שלא מלמטה למעלה. השאלה רק אם זה מכריח אותך או לא מכריח אותך. לא כל השאלה. אני עדיין לא מבין. הרב אמר שבדרך איסורים, האיסורים האמיתיים זה לא איסורים גשמיים, אלא דווקא איסורים שאני רחוק מהבורא. הבנתי. אז אנחנו אומרים שהאיסורים האלו הם מוכרחים. לא מבין איך באיסורים האלו יכול להיות שהם יהיו רק, סימן, ויכול להיות שהם יהיו איסורים שמכריחים אותי. האיסורים הגשמיים? האיסורים הרוחניים? כן. הם מכריחים אותך. זה דרך איסורים שמכריחים אותי. איסורים מכריחים אותך. לא אמרתי שאיסורים לא מכריחים אותך. הם מכריחים אותך, אבל ללכת למטרה. יש הבדל בין האיסורים, משהו דוחף אותך ללכת למטרה. היות במשהו מכריח אותך ללכת למטרה, אז זה נקרא דרך איסורים. אבל יש גם דרך שבו אתה רואה את האיסורים כסימן שיגרומים לך לראות שאתה רחוק מהמטרה, ואז אתה רוצה ללכת למטרה. זה נקרא הכרת הרע. כי יש לך, אתה רוצה ללכת למטרה, ואז זה מפריע לך ללכת למטרה. אבל האיסורים הגשמיים הם רק מגרים אותך לראות שאתה רחוק מהבורא. ואם הם לא גירו אותך לראות שאתה רחוק מהמורה, אז השירים האלה יכולים להרחיק אותך עוד יותר מהמורה. אבל השאלה שלי... הרב, הכרת הרע זה מחויב כדי להגיע לתכלית. כן. מה הערך המוסף של הכרת הרע מבחינת ההשגה? שאני יודע מאיפה לברוח. ברגע שאני מכיר את הרע, אז אני יודע גם מה לא, ולא רק מה כן. אם התפיסה שלנו היא תפיסה יחסית, והיא לא תפיסה מוחלטת כמו של הבורא. היות ויתרון האור בא מן החושך, היות ויתרון האור בא מתוך הרצון, אז אני צריך להכיר את הרצון שלי. הרע מכיר לי איפה אני נמצא, הוא מכיר את הרצון לקבל. רק תמיד הצורה הנגלית של הרצון לקבל היא צורה של רע. למשל, אני מרגיש שאני רעב. זה הכרת הרע, אני רעב עכשיו. ובגלל שאני רעב, אז אני גורם לעצמי ללכת למצב של קשר יותר עם הבורא על ידי השובע. אבל ההרגש הראשון
הוא שאני צריך להכיר את עצמי. כי אם אני לא מכיר את עצמי, ואני מכיר את עצמי בדרך הרע, אז אני לא יודע כיצד להתקדם לדרך הטוב. אז אתה שואל, נאמר שלא הייתי מכיר את הרע בכלל. נאמר שלא היה רע במציאות שלי. מה זה היה מפריע לי להמשיך להתקדם באופן מטרתי? נאמר, הייתי מכיר רק את המטרה ותמיד הייתי הולך למטרה. מה זה היה מפריע לי שלא הייתי רואה את הרע, שלא הייתי רואה את הביקה? התשובה, אי אפשר להתקדם מפסגה לפסגה בלי לרדת לביקה. מה זה לרדת לביקה הזאת? לרדת, לבוא לעצמך ולראות את הרצון לקבל שלך. והרצון לקבל שלך, כשאתה רואה אותו, הוא שונה מהרע. ואתה חייב לראות אותו לא יחד עם האור, אתה חייב לראות אותו בנפרד מהאור כדי לדעת מי אתה. ואז אתה הולך למצב של מילוי האור לתוך אותו רצון, ואז בפסגה הבאה אתה מכיר גם את הרצון לקבל, אבל הוא כבר לא רע. אתה מכיר את הרעב שבך, הוא כבר לא רע. הוא רעב שבא עם הסובה, ואתה יכול לתפוס את שני הדברים בעת ובעונה אחת. אתה יכול לתפוס את החיסרון ואת המילוי כשני דברים שבאים כאחד. לעומת זאת, בבחינת חוכמה, בחינה א', האור והכלי באו כאחד. אם לא הייתי מכיר את הרצון לקבל לבד, שזה נקרא הכרת הרע, אז לא הייתי יודע לחבר אותם ולראות את שניהם כדברים נפרדים, הייתי מאבד את העני שלי. הייתי לכאורה רק אור, ואז לא הייתי מרגיש את עצמי, ואז ממילא הענה לא הייתה שלמה. כי התפשטות האור והסתלקותו, היא עושה את הכלי רצוי לתפקידו.